יוני, היום יש משחקי חברה בלובי. בשבע בינגו, בתשע סנופי דיסקו, מחר בבוקר הפעלה בבריכה, פינת יצירה, ואז... אמא? כן? אני באתי לנוח. בלעדי ללקוחות קהל, 500 שקלים הנחה ברכישת נופש במגוון מלונות פטל שבמבצע. הזמינו עכשיו, כוכבית 3222. מבין אותך. מדי פעם צריך לעצור הכל ולצאת לחופשה. במיוחד בגלשרה. להיות גננת? קל, לחיות נכון.